לכולם. אני מאוד מאוד שמח שהתאפשר לי להגיע לכאן. כמה מילים ביקשו ממני להגיד על יצחק, אני חושב שנצטרך להישאר פה עד שנה הבאה. בשבילי יצחק, הוא ליווה את אחי, שהיה גם הוא במחלקת הנוער של גליל, ובשבילי כמובן יצחק ומרים קודם כל חברים ומשפחה קרובה. מעבר לזה שיצחק הוא היה האבא שלנו, אם זה לפרטים הכי קטנים, ואני לוקח ממנו באמת מה שמרים ויוסי אמרו, שבשביל יצחק היה חשוב קודם כל שנהיה ילדים טובים, והכדורסל זה משהו נלווה, ולימד אותנו מה זה לתת את הלב למקצוע ולמה שאנחנו אוהבים. וממני ליצחק חקוק לי דבר אחד, זה באמת כל הנתינה והאהבה שהוא העניק, ולא משנה מי אתה ומה אתה, הוא נתן לכולם בדרך שווה, ואני חושב שצריך לעבור דרך כולם, וזה הזיכרון הכי טוב שלו. תודה רבה.